הממשלה באמת לא מבינה שהיום, בגלל שמפנים תקציבים מטורפים לביטחון, מפנים משאבים מטורפים לסכסוך הערבי-פלסטיני, מה שקורה שכביכול כל הכעס הזה, שאין לי כסף להביא הביתה, ויש נטל עליי, נטל כלכלי, הוא בעצם מוסט למקומות אחרים. הוא מוסט גם על ידי הימין למקומות אחרים, וגם על ידי האנשים עצמם למקומות אחרים. מסיתים את זה לערבים שלא עובדים, מסיתים את זה לחרדים שלא נושאים בנטל, וכולי, אוקיי? הבעיה היא באיך אנחנו חלקים את המשאבים שלנו. הבעיה שאנחנו היום מבזבזים המון כסף על דברים שאנחנו יכולים לפתור בשנייה. לכן, מה שאנחנו אומרים, אבל אוקיי, מה שאנחנו הולכת להסביר לכם, אחד, למה בסופו של דבר שלום כן יקרה? כן יכולים לעשות את זה. שתיים, אני אסביר לכם, לא, אני אעשה את זה אחרת. אחד, למה אם השלום ימשיך להיות, למה זה ייצור מצב הרבה יותר גרוע בתוך החברה, והחברות יהפוך להרבה יותר מפולגת. שתיים, אני אסביר לכם למה שלום יקרה. שלוש, אני אסביר לכם למה השוויון והעירוב והשילוב של הערבים שאתם רוצים להשיג לא יקרה אף פעם בלי לפתור את מקור הבעיה, שזה הסכסוך הערבי-פלסטיני. אבל קודם כל ריבדל, תקשיבו הרבה ריבדל. מה שאתם לא מבינים, כל הנקודה הזאת היא שהעם רוצה לפתור את הבעיה הזאת, העם רוצה לפתור מה שקורה בפנים. אתם לא מבינים שהיום מולכים את העם שולל. איך אומרים את זה? לא משנה. אוקיי, אתם לא מבינים היום שמשלים את העם, אתם לא מבינים היום שבעצם מה שהימין עושה, זה אומר לאנשים, יש בעיות בתוך האוכלוסייה, יש אנשים שלא נושאים בנטל וכו'. במקום לבוא ולהגיד לאנשים, כדי להמשיך להחזיק את השלטון, כדי שביבי ימשיך להיות בשלטון, הוא חייב את הסכסוך. כדי שהימין ימשיך להיות בשלטון, הוא צריך את אתם חיים בפחד, אתם חיים תחת איום, וכל זה כל מה שהיה בתוך הבחירות האלו. ולכן האנשים נמאס להם, לכן האנשים לא ראו בשלום איזשהו משהו שהם יכולים להשיג, לכן האנשים אין תקווה, לכן האנשים פנו לדברים אחרים. עכשיו, מה שאומרים לנו שאפשר גם, לא תודה, הם אומרים לנו גם שאיך החרדים ירגישו שצריך לפתור את הסכסוך והם צריכים להתפשר אם ירגישו את זה בשטח. הרי העם והאוכלוסייה הכי נחמדה בעולם זה המגבניקים. הרי המגבניקים שמשרתים בצבא הם האנשים הכי נחמדים שרוצים לפתור את הסכסוך. אני לא מבינה איך רוב יותר אנשים בתוך הצבא, איך להכניס אותם לתוך החר הזה, בתוך הסכסוך הזה, בתוך הגועל הזה, יגרום לאנשים להבין שהסכסוך הזה צריך לפתור אותו. זה פשוט לא מתקבל על הדעת, לא תודה, אל תן. אוקיי, חוץ מזה הוא אומר לנו שכביכול אי אפשר להשיג את השלום. אני אדבר על זה בנקודה המבטיחה. וחוץ מזה הוא אומר לנו שצריך לתת לימין תמריצים לעשות שלום. הימין במשך 60 ומשהו שנה, לא יודעת כמה זמן אתם קיימים, 60 ומשהו שנה, סליחה, 60 ומשהו שנה, הימין מצליח למצוא תירוץ למה לא לפתור את בעיית השלום. הימין תמיד מצליח לחזור לשלטון ולהגיד לאנשים, אין דרך לפתור את הסכסוך הזה. הימין מחזק ומאכיל את זה. אתם רוצים כביכול לפתור כל מיני בעיות, תמיד יצוסו דברים אחרים שהימין יגיד, אי אפשר לפתור את זה. אנחנו חושבים שבסופו של דבר, כאשר יש אנשים שמתים מרקטות, יש אנשים שסובלים מהסכסוך, את זה, זה הדבר הראשון שצריך לפתור. אוקיי, מה יקרה אם הסכסוך ימשיך? תקשיבו, לא תודה. הם אומרים לנו, וזה עונה על הנקודה שהשלום יכול לחכות. הם אומרים לנו, הסכסוך יכול להמשיך, והוא לא צריך להיות סכסוך מדמם. ראינו שהסכסוך מתדרדר עם השנים. כאשר הייתה לכם את ההזדמנות לעשות הסכם שלום עם פתח, לא קיבלתם את ההזדמנות הזאת. גרמתם לכך שחמאס יעלה לשלטון, ושני הצדדים יהיו יותר ויותר קיצוניים, ויגרום ליותר דימום בשני העמים, לא תודה, במקום לפתור את זה. מה שאנחנו אומרים זה משהו כזה. אם הסכסוך הזה יפתור, זה יגרום לאנשים להיות הרבה יותר קיצוניים מאשר היום. זה יגרום גם ליהודים וגם לערבים להיות הרבה יותר קיצוניים. ולמה זה לא טוב לנו? זה לא טוב לנו כי בסופו של דבר, כפי שאמר לכם נתי, אם אתה רוצה לקבל את הצד השני, אתה צריך להבין שאתה צריך לשנות את התפיסה שלך לגביו. אתה צריך לשנות את התפיסה שלך כיהודי שהערבי מאיים עליך. כל עוד הסכסוך מתקיים, כל עוד הסכסוך ממשיך להיות ממש אלים, היהודים ממשיכים לקבל את הרושם שהערבים מאיימים עלינו. בנוסף לכך, ולכן האנשים יהיו הרבה יותר קיצוניים. לפני זה כן נתן. רני, נתיחה להוכיח אחד משני הדברים. או שהממשלה נוטה את זה בניגוד לעמדת העם שם, או שהעם לא אמר את זה משהו מהבחירות האחרות, התאמנו לחלוטין מהקטע המוסרי שהממשלה צריכה לשקף מה שהעם רוצה. הסברנו לך שבסופו של דבר,
הממשלה, אוקיי? זה לא בוודאי 100% העם רוצה רק שוויון בנטל. זה שבנט קיבל, שעיר קיבל 20 מנדטים, זה עדיין לא אומר שרוב העם. להזכיר לכם, ההצבעה היא 60%. נו באמת. בסופו של דבר, מה שאנחנו מנסים להגיד לכם, שגם אם העם, יותר אחוז מהעם, וגם את זה לא מקבלים, קיבלו את ההחלטה הזאת, זה עדיין לא אומר שזה מה שהממשלה צריכה להשקיע בו. זה לא אומר מה שהממשלה צריכה, זו הדרך לפתור את זה. יש שני דרכים לפתור את השוויון, או לעשות את זה ישירות, או לפתור את מקור הבעיה. וזה מה שאנחנו אומרים, שמקור הבעיה הוא לא השוויון עצמו, מקור הבעיה הוא הסכסוך הערבי-פלסטיני. ואת זה צריך לפתור ראשון, ואז מגיעים לשלב השני, זה מה שאנחנו אומרים. ולכן בסופו של דבר, גם לערבים יהיה יותר, פחות טוב כאשר הסכסוך הזה יימשך. גם הערבים ימשיכו לסבול מהדיכוי הזה שמתרחש בצד השני. אבל מעבר לכך, למה שלום כן יקרה? אמר אומר לנו, יש הסכמים על השולחן והגענו כמעט להסכם וכו', אבל ישראל לא רוצה להתקשר מכל מיני סיבות. אנחנו אומרים לכם זה משהו כזה, כאשר הממשלה מפנה את כל המשאבים שלה לפתרון השלום, כאשר הממשלה אומרת זה הדבר היחיד שאני צריך לפתור אותו, וישראל צריכה לעשות המון החלטות כואבות פה, כן אפשר להגיע את זה, כן אפשר לשנות את המצב הזה, כן אפשר לידי ממשלה שהיא הגיונית יותר לשנות את הסיטואציה ולהוביל לשלום. אבל מעבר לכך, אנחנו חושבים שבסופו של דבר, תקשיבו, אנחנו אומרים, וזה מה שנתי אמר לכם, מקור כל הבעיה, גם בחלוקת תקציבים לחרדים, אוקיי, להרגיש שהחרדי הוא נטל, גם העניין של פתרון לסכסוך הפלסטיני, שוויון לערבים או שילוב הערבים בתוך הצבא, גם המקור הזה הוא של הסכסוך הערבי-פלסטיני. למה? כי הסכסוך הערבי-פלסטיני בסופו של דבר פוגע כל כך חזק בזהות של הערבי שם, בזהות של הפלסטיני. גם אם אתה תיתן לו שוויון מלא וגם אם אתה תדחף אותו בתוך הצבא, עדיין הוא לא מרגיש טוב עם עצמו, עדיין הוא לא מרגיש מאושר בתוך החברה, עדיין הוא לא מרגיש שהיהודי שיושב בצד השני הוא יהודי שהוא יכול לקבל. אבל מעבר לכך, אנחנו אומרים שהערבים הם לא אותו סיטואציה כמו הדרוזים. הדרוזים כפיתם עליהם שירות צבאי לפני 60 שנה, לפני שהם בכלל הכירו את הדיכוי של היהודים. אתם, אם אתם היו כופים על מוסלמים ונוצרים את השירות, הם לעולם לא יקבלו את הסמכות של המדינה, הם לעולם לא יקבלו את האינטגרציה עם האנשים, כי הם עדיין מרגישים שהעם שלהם נמצא תחת דיכוי. בגלל שמקור הבעיה הוא לא השוויון בנטל, והוא לא שילוב ערבים, מקור הבעיה הוא סכסוך הערבי פלסטיני. אני Thank you.